אנחנו, אני ושירה, עושים פיקניק. הנה. קנינו בגלה בגטים. ואנחנו נשב, נעשה פיקניק. פיקניק שבת, נכון? יופי. תצלמי אותי שאני אכין לך. כן. מה, זה בגלה? כן. את לא רוצה מהבגט? אחר כך. אה? אחר כך בגט. טוב. הנה, שמים חומוס. שמים חומוס. בבגט. ואוכלים, צמי אותי עם הכובע, רבותיי. אבא, יש לך חומוס על כל הפה. וואי, זה חומוס טעים. זה חומוס שקנינו אותו בשוק הכרמל. נכון. עבודת יד. מה זה טרי? משווע. מי הרוצה בגלל? בגלל. בגלל. כזה? טובי. תודה. שתי את הקולה. יופי. וואי, זה חומוס. אבא, אתה נראה כמו קובוי עם הקובה הזה. אנחנו פה נעשה בגן שוק הכרמל, שזה פה השוק ופה הגן. נכון. החלטנו לעשות היום פיקניק. הנה, יש לבנו בגל לחמניות, חומוס. יום כיף כזה בסבבה. נכון? וואו. איזה חומוס. איזה חומוס. הכובע יפה עליי? כמעט. משהו, נכון? מהמם. וואו. תוכלי מהחומוס. לא, אני לא אוהבת חומוס. החומוס משגע. בקיצור, תראי כמה ציפורים, כמה ינות. מתים עלייך. ברחנו במאורות. בגינה שם, תראו כמה ציפורים, ממש גדוד. נכון. מהמם. גדוד של חיילים. מהמם. קיצור. החומוס הכי טעים בעולם. זה לא גרבר, זה הפעם חומוס. וואו. אבא, מה זה אוקיי? עם החומוס הגרבר? האמת הגרבר. קצרצן. בטח. מה להשוות? לא, אבל זה חומוס טוב. איזה בגט. תשתי קולה. כן, אני מנסה לפתוח את זה, אבל אני מביא כאלה ביד. רק רגע. תצלמי אותי. כן. רק תחזיק את זה. אוקיי. הנה, זה קולה. הנה. תשתי.